אתם זוכרים שלמדנו על הזריזות, זריזות חצי מזל. כן. היהודי צריך להיות זריז. כל התכונות הטובות שיש באדם, והדרגות שאדם מגיע מהן, אומרת הגמרא, כולם מבוססים על מה? על הזריזות. כשאדם לומד תורה, התורה מביאה אותו לידי זהירות, הוא נזהר מהלא תעשה, מה אסור. עכשיו, כל הפעולות הטובות, התורה יש בה עשה ולא תעשה. הלא תעשה שבה נותן לך זהירות. התורה מביאה לידי זהירות. זהיר, אדם שאין לו תורה, אין לו חוכמה, אין גבולות לשכל, אין מסגרת. מה אסור, מה מותר, הוא לא יודע כלום. כשהוא לומד תורה, התורה שאומרת לו מה אסור, אז כבר נהיה מסגרת. עכשיו, הטוב, סור מרע ועשה טוב. עכשיו, העשה טוב, יש בו דרגות בעשיית הטוב. איך אני אגיע לדרגות הגבוהות? התורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות. הזריזות היא הבניין בנפש הראשון שמביא את האדם לעשייה. וכמה דרגות בעשייה, כמה שאתה תתעלה בזריזות, זה יביא אותך לעוד מה? עוד דרגות ועוד דרגות. תראה, אדם שהוא אין לו קנאה ואין לו שנאה ואין לו תחרות ויש לו אהבת הבריות, הוא זריז. בן אדם שהוא עושה, הוא פעלתן, הוא בעבודה, יש לו הרבה מה לעשות. תורה תורה, צולח, בא. אברכים שלומדים והוא ממהר והלימוד רץ לו, אז הוא מזדרז. הרב עובדיה היה מביא את הספר הזה, רץ לפה, לא ישן. מה קרה? אוכל מהר, טיק טק, חוזר ללימוד. מה קרה? תורה שהעשייה מביאה זריזות איתה. לכן שאתה רואה אדם כבד בעבודת השם. לא אותי קראת יעקב, כי יגעת בישראל. אומר המגיד מדובנה על הפסוק הזה, לא אותי קראת יעקב. אתה לא קורא, אתה לא קורא לי. עם ישראל אתם לא קוראים לי. למה? כי יגעת בישראל. אתם יגעים לי. מה הכוונה? פעם אדם עשיר מאוד מגיע מהנמל. ובנמל כל אדם שמגיע יש סבלים שלוקחים, מעבירים לאדם בבית לאן שהוא רוצה. אז פעם הסבל אמר לי איזה, השיר אמר לסבל להביא לו את הרגש שלו. השיר בינתיים היה בבית, הוריד בגדים, החליף בגדים, התקלח, חיכה, מגיע הסבל. אז הוא רואה את הסבל, הסבל אומר לו לתת לו כסף, הוא רואה אותו מתנשף, אמר לו סליחה, אני לא אתן לך כלום ואוי ואבוי לך. אמר לו מה קבל, מה אתה לא הבאת את הרגש שלי? אמר לו מי אמר לך שלא הבאת את הרגש שלי? שלך, מה זה, מאיפה אתה יודע, מה אתה נביא? מה לא תראה איך אתה מזיע? כנראה הרגש שהבאת הוא כבד, אני הרגש שלי הוא מה קל מאוד, כמה יעלומים. אתה מתנשף, סימן שהבאת הרגש כבד. אז אתה מה? פספסת בארגזים, זה אומר בו העולם. התורה שלי היא מתוקה, היא טובה, היא כיפית. אז למה קשה לך? למה אתה יגע? לא אותי קראת יעקב. איך אתה יודע בו העולם שלא קראתי אותך? כי יגעת בישראל. התורה קשה עליך, התורה שלי לא קשה נשמה, התורה שלי מאוד נעימה. מה יש בתורה? לעזור לאנשים זה מה? זה להתייגע? מה? לחייך לאנשים זה להתייגע? לשמור שבת זה להתייגע? ללמוד זה להתייגע? בן אדם לומד, נהיה חכם זה להתייגע? אנשים משלמים מיליונים בשביל ללמוד. מה אתה יגע? מה קרה נשמה? מה קרה? בוא תספר לי מה קרה. למה אתה יגע? זה לא תקראת יעקב. אתה לא לומד את התורה שלי, אתה לא עוסק בתורה שלי, אתה אור. לומד על מנת מה למצוא כבוד או להתגדל על הבריות, אתה אמצא את התורה משולחן שם. אני אמרתי לך ללמוד תורה כדי מה? להתחכם, להיטיב לך, שיהיה לך טוב. אתה ממציא לך כל מיני מה? סיבות אחרות לתורה שלי, אז אתה נהיה עייף. אתה לא הבאת את הרגל שלי, זה לא התורה שלי. לא אותי קראת יעקב. מאיפה אתה יודע בו? כי יגעת בישראל, אתה יגע. התורה היא תאמו, ראו כי טוב השם. התורה היא מתוקה מדבש ונופץ רפים. איך אדם רוצה להתייגע? לכן אדם, כשאתה רואה אותו שהוא זריז, סימן שהוא אוהב את התורה. הוא מקיים אותה נכון. מה זה זריז? כיף לו, עושה, פעיל. אדם לוקח, מה, כוס מים, לא כבד לו. כד, קצת יותר כבד. דלי, יותר כבד. חבית, כבר הוא לא יכול להרים. למה? כי החבית היא מחוצה לו, היא לא בתוכו. אדם ייכנס למים, יצלול חצי מטר, אתה יודע כמה מים יש עליך? כל האוקיינוס בעובי חצי מטר על הגב שלך. ואתה מרגיש או לא מרגיש? אתה לא מרגיש כלום. איך אתה לא מרגיש? אתה מרגיש קל.
אתה יודע כמה מים יש עליך ואתה מרגיש קל? כן, כי אתה בתוכו. אתה נכנס. כשאדם, התורה היא מבחוץ, היא לא החיים שלו, אז היא מכבידה עליו, מה, שבת? מה, עכשיו גם כן, מה, לעזור להורים? מה, לכבד גם את חמי וחמותי עכשיו? מה, עכשיו גם לכבד את אשתי? מה, גם לגדל ילדים? מה, גם להביא פרנסה? מה, עוד חבית? מה, עוד לי? איפה אתה נשמע? מה אתה עושה? למה אתה רואה את זה מחוץ אליך? מה, איזה כיף זה לילדים? אמרנו, איך מורנו הרב חיים אומר? אדם זורק זבל, 3 שקיות זבל בשבת, 4 שתבח שמונה, תראה כמה שפע יש לי בבית. אתה רוצה? אתה רוצה נשמע להיות בודד, לזרוק שקית כזאת עם 3 פיצוחים ו4 קבוקים שנפלו לך? אתה רוצה? זה מה שאתה רוצה בבית? תראה, 4 שקיות זבל יש לך, שתבח שמונה, תגיד תודה. כמה הולך? יש בן אדם שם דלק, וואי, כמה דלק הולך? הוא רושם, אתה נוסע? אתה נוסע למקומו, אתה רוצה אופניים? ניתן לך אופניים? בלי דלק? מה אתה רוצה? תגיד תודה, שמתברך נתן לך. למה אתה לא שמח? למה אדם לא שמח? לא תקראת יעקב. אתה לא נכנסת לתורה תורה, אתה עומד מבחוץ ומרים דלים. דלי זה כבד, 2 יותר, 3 עוד יותר, אם זה מחוץ. אם אתה צולל, נכנס לתורה וזה יהיה חיינו ואורך ימינו? אם התורה עם החיים שלך ואורך ימיך, אז הכל קל. כמה מים שתוסיף, יהיה עוד יותר קל. כמה שמים תוסיף, שתבח שם, ראיתם פעם שיורד גשם, מה עושה דג? ראיתם? הוא יוצא לתפוס עוד טיפה. מה, אתה לא ליצן? כל המים שלך, מה, אתה קופץ בשביל עוד טיפה? שתבח שם, עוד טיפת מים. עוד כיפי. עוד חיים. אתה כל האוקיינוס שלך, מה עוד טיפה? מה יעזור לך? אדוני, זה הכיף. כשאדם בתוך, עוד מצווה, יאללה, השתבח שמולד, עוד מצווה? מה, אני מתחתן עכשיו, מה, פירה וריביה, מצוות עונה עם האישה. שמח אותה, איזה יופי, מה, בא לי ילד, עכשיו אני יכול לפרנס את הילד, אני מגדל ילד, בן אדם ילך בעולם, אני השארתי פה בן אדם, אני גידלתי אותו, חינכתי אותו, ייצבתי לו את השכל שלו, את האמונה, את העירת שמיים, את אהבת הבריאות, כל זה אני, איזה כיף. מה, אני פה חלק מהשותף בכל הבריאה היפה הזו, איזה שכל יפה. השני, מה עוד ילד? מה עוד אחד הגיע? וואי, רק שלא יבוא עוד אחד. תקחי כדורים מהם. תעשי זה, למה אתה פוחד? סתם, הוא לא בתוך המים, הוא בחוץ. עוד לי? מה, עוד חבית? עוד קנקן? עוד כוס? כבר כוס מפחיד אותו. למה? הוא בחוץ. אדם צולל בתוך המים. כמה הוא פוחד ממים? כל הבריכה עליך שם, כל האוקיינוס. מה? עוד חבית, עוד מה, עוד לי, עוד קנקן, עוד כוס, מה זה משנה? אתה בפנים. זה ניכר על האדם שהוא מה? עובד השם, בפנים. כולו בפנים. אדם לפעמים צריך להרגיש את זה. אדם שבורח מאחריות מפסיד. אם אתה רואה, אני זוכר שהיה את צוק איתן. עלה לשידור הבחור הזה שעשה את התיקון הכללי בניגון, ארז יחיאל. הוא עלה לשידור. העלו אותו באחד מערוצי הקודש. אז הוא עשה את התיקון הכללי בניגון והכל, ואמרו לו בוא תשאיר פה, והתחילו לקריין אותו, אמר לקריין סליחה מכבודו. אמר לו, מה אני צריך ללכת? הוא הקריין לא הבין, בן אדם נותנים לו מה מיקרופון, נותנים לך רייטינג. אתה זמר, אתה פייטן, אתה פרסומת עשינו לך. אמר, סליחה, עם ישראל עכשיו מה? בצבא כולם נחוצים, אני יכול לשמח אותם שם. אני עכשיו, זה הזמן שלי להרוויח מצוות. והקריין אמר, וואי, אז אני הבנתי. למה השם זיכה את הבחור הזה לעשות את התיקון הכללי עם ניגון יפה? כולם שומעים אותו ונהנים ממנו. עבריינים גדולים היו שומעים תיקון הכללי. אני הייתי נותן שיעורים, כל האנשים שלהם היו שומעים תיקון הכללי באוטו. פעם נתנו לי את האוטו, אני מפעיל את הסוויץ', נהיה הרדיו. באתי לחבות את הרדיו טפ, אולי יש דיסק לא טוב? תיקון הכללי. סינדרלה גם כן שומעת, מה? תיקון הכללי. והוא שומע תיקון הכללי, שמע? ומי זכה? זה היחיאל הזה. תראה למה, השם ידע עליו שהוא אוהב מצוות זה. זה רואה עכשיו, עם ישראל בצער, אני יכול למה לשמח אותם. זה הזמן להרוויח. אלה עכשיו רואה, בוא קח רייטינג. או רייטינג, או ללכת לעזור לבניי. תראו מה זה שנהיה רעב פה בארץ, אלי מלך ובועז, שתי העשירים. אלי מלך, נו תקלוט, נהיה פה עניות, זה הזמן שלך עכשיו לעזור לעם ישראל, אתה קונה מניות של מיליארדים, נו מיליארדים, יש לך הזדמנות, תיקח את זה.
מה עשה אלי מלך? לא קלט את ההזדמנות, חשב מה לשמור על הכסף, רייטינג. נשאר ברדיו, מתחיל שדר, בלבל את המוח, יצא לחוץ לארץ. ברות המואביה כבר נלקחה אליו, ניצוץ הקדושה הכי גדול שהיה שם במואב, נדבק בו כבר מהר. הבן שלו מחלון לקח אותה, היא כבר בבית, אם היא תתאבר, מלך המשיח אצלו. נו, נו! ברח, הבן שלו מת, הבן השני מת, הוא מת, לא עלינו לא עליכם. והקלות באו לעזוב אותו, ובאמת אין להם כבר ילדים, נדבקו בה, בנעמי, ובועז קלה, הגיע הזמנים, רואה העולם, פינה לי מקום עכשיו לעזור. עד היום הייתי עשיר, וכולם יש להם כסף, איך אני אעזור? פתאום, כולם אין, ואני יכול לתת. ביי! נו, הגיע הזמנך, יאללה, בועז, קנה מניות. עכשיו מניות בירידה, תקנה. בועז היה חכם, נשאר פה ופרנס את כולם. רות שהייתה שם, כבר נשואה, עומדת להתאבר, נלקחה, באה עד הרגליים של בועז, תכניס אותי תחת כנפיך, קח אותי לאישה. וואי, התאברה, בועז מת. רות יולדת ומלך המשיח בא לעולם. מי זכה? בועז. זה שעה מצוות. בידע, עכשיו הזדמנות שלי, יאללה, הזדמנות שלי. אשתך פתאום לא מרגישה טובה, לא מרגישה טוב לך שלום, יאללה, הזדמנות שלי. יאללה, אתה עושה, אתה זה, אתה פועל, אתה מרוויח מצוות כרגע. היא לוקחה, לוקחת את הילדים לבית ספר, מגדלת אותם, מאכילה אותם, משקעה, אתה רק מביא פרנסה. יש לה זכויות המון, האישה. יאללה, נו, עכשיו יש לך הזדמנות, תחטוף, היא עכשיו יולדת, יאללה, תחטוף. ככה אתה את הילדים, אתה איזה כיף, שבר שמולד, זכיתי אני. או, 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 זה, הבין את המשחק, זה, יפה. או, אבל מה? עכשיו ילדת, גם אני אעבוד, גם עם הילדים, מה גם זה עליי? אתה נהיית אלי מלך, לא מבין כלום. הלכת, ברחת, עוד מעט היה מגיע לך מלך המשיח, סרן. בעולם זימן לך. פעם שיהיה בריא, פנחס רובן, מכירים את פנחס רובן עם הספרים בבני ברק? מזכה הרבי מדהים. אז הוא היה מבקש מהרבנית ורד ציאני אצלנו בחולון, יש לה מדרשייה ענקית ומזכה הרבים ובנות מאוד אוהבות אותה. אז הוא רצה לעשות כנס נשים ביד אליהו, הוא ביקש שהיא תבוא, היא לא רוצה, היא מאוד נשמרת מהעינה, לא אוהבת להתבלט. אז הוא ניסה וניסה, ניסה, לא עזר. הוא ידע שהרב חיים, שיחיה, הוא הרב שלה. אז יום אחד היינו בים, זה היה בקיץ, ישבתי עם הילדים, אני רואה פנחס בא אל הידי. אומר לי, רבי משיח, אתה תלמיד של הרב חיים, נכון? אני לא כן. אומר לי, תגיד לרב חיים שדבר איתה. מעכשיו היא ברכבת. היא עכשיו יש לה במה. אתה לא יודע מתי זה ייגמר. היא לא יודעת מתי. עכשיו שם נתן לה הזדמנות, היא מצליחה. חבל, יעבור הרכבת, היא תראה, והיא לא תוכל לזה. אז יש לי הזדמנות, עכשיו יש יד אליהו וזה. שתעזוב עכשיו את העניין הזה עם השמירה. תגיד לרב חיים משכנע אותה, ידבר איתה. תגיד לו שיסביר מה שאמרתי. תלו, אני אגיד. הוא אמר, אמרתי לה, הרב אמר לה, היא הסכימה. היא הייתה ביד אליהו, והיה כנס ענק, היא חזקה וכו'. והיא לא אוהבת את זה, אבל... כלומר, מה פנחס אומר לה? גברת, אין זמן. עכשיו אתה על העגלה, נו. יש לך הזדמנות, תנצלי. אל תרדו מה עכשיו, תנצלי, תראי פה אז. היה לו הזדמנות, עוד מעט עם ישראל יהיו עשירים. מי אמר את זה למי? מי עוד אמר למי? מרדכי אמר לאסתר, כל עם ישראל בסכנה, עכשיו מי מרוויח? מי יכול לקנות את המניות בירידה? כל המניות עכשיו בירידה, תקני את הכל, כל המניות עולים, הכל שלך, תקני! אין לאף אחד כסף לקנות את המניות, אף אחד לא יכול להציל את עם ישראל. אמר לה לאסתר, אמרה, אבל כל מי שלא נקרא לך 30 יום ובא למלך אחת דתו לעמי. אמר לה, אל תדמי מלא את בית המלך. כי אם תדמי מלא את בית המלך, את ובית אביך תובדי. והרווח והצלה יבוא לעם ישראל למקום אחר. למה עם ישראל לא יישאר מים על זה, אי אפשר בלי. ומי יודע אם לעת הזו הגעת למלכות. אולי כל מה שהשם זימן לך את המלכות, כי הוא אהב אותך, כדי שכל עם ישראל יהיו בסכנה, ואני רוצה לתת לך להציל אותם. שכל תתעוררי, תהיה לי מלך, אל תהיה לי מלך, תהיה בו אז. אסתר בוננת, וואלה, צודק. וואי, הזדמנות. אני עשו אותי מלכה, יש לי הזדמנות, אני יכולה להציל את כל עם ישראל, ויחשב לי שהצלתי את כל עם ישראל. מי זה הציל את כל עם ישראל? בן אדם אחד בכל הדורות, מי? משה רבן, הוא שם בזה. והיא, אסתר, מי עוד הציל את כל עם ישראל? אסתר אומרת, וואי, יפה מרדכי, וואי, וואי, טוב שהערת לי את העיניים. יאללה, מצומו עליו שלושת ימים, לילה ויום, ואל תאכלו ואל תשתו.
מה זה צומו? מה זה לצום? תענית, זה תענית. מה זה? לא לאכול. לא לאכול, לא לשתות. אז מה זה צומו עליי 3 ימים ואל תאכלו ואל תשתו? צומו עליי, מה זה? צום, לא לאכול. אז מה זה ואל תאכלו ואל תשתו? מיותר. נכון. אלא מתי הגזרה הייתה? י' ג' בניסן, יומיים לפני פסח, הוא גזר את הגזרה שעוד 11 חודש, י' ג' באדר, להשמיד להרוג ולבא. עכשיו, מרדכי שמע, סיפר את זה לאסתר, אסתר שמע את זה, ברוך הבא, אמרה אסתר, רגע, מה קורה פה, עם ישראל נגזר עליהם גזרה להרוג את כל עם ישראל מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, והמלאכים לא מתערבים? איך יכול להיות שהמלאכים לא מתערבים? על כל המלאכים שהם חיים, הם חיים בזכות המצוות של עם ישראל. אז יש גזרה להרוג את כל עם ישראל ושום מלאך לא מתערב? הלו כל מה שקורה בעולם ועם ישראל ניצלים זה הכל מלאכים. אז המלאכים נתנו להיחתם, המלאכים יודעים שיש גזרה ולא עושים כלום, אני אטפל בהם. מה אמרה למרדכי? שמע טוב, צומו עליי 3 ימים לילה ויום ואל תאכלו מצה ואל תשתו יין. כלומר אין ליל הסדר. אתם לא עושים, י' ג' אין לה הייתה הגזרה, היא אמרה צומו עליי י' ד' תתווה תתזי. תתווה בלילה מה זה? ליל הסדר. ואני רוצה לראות מה יקרה למלאכים. עכשיו המלאכים מחכים לליל הסדר, לקבל חיות ממה מליל הסדר. לא הם מחכים, כל החיות שלהם, האוכל שלהם, זה הכל מה? מהמצוות. כל המלאכים חיכו, ליל הסדר, באים, יורדים פמליה של מלאכים, הם... נו איפה עם ישראל? לא אוכלים, לא שותים. הם צמו בליל הסדר. מה קרה? זה מה שכתוב אצל מרדכי, ויעבור מרדכי. מה זה ויעבור? עבר על דת. ביטל להם את ליל הסדר. פתאום בליל הסדר, מה קורה פה? למה עם ישראל לא עושים? כל המלאכים העירה את כל המלאכים. הם צמו, י' ד' ת' ו' ת' ז' כבר המן היה לעץ. המלאכים כבר דאגו, מה? מלאך אחד רץ לאחשוורוש, כל הלילה הפחיד אותו שמראה לו שהמן מה מרעיל אותו. מה קרה? לא, חלמתי. אחרי 5 דקות, עוד פעם. שם לו פעם אקסטזי, פעם זה. כל פעם שם לו משהו בפנים, וכל פעם הוא קם, מתעורר ובעלה, בעלה. ורגע, ומה אומרת לו מה? אסתר בבוקר, יבוא המלך למשתה עם המן. המן? ובלילה הוא חולה, מה? אני אזמין את המן. מה יש לה מהמן? ודווקא המן, ובלילה כל שנייה הוא חולם שמה? אתם יודעים, אם אדם חולם חלום, מה קרה, צדיקים? לא יודע, צריכים להמליך את זה. סימן רוטט. סמתי על רטט. מה זה? צבע אדום? כן, טוב. טוב. זה שקט, על כלום. הלאה, מקבל הוראה גם בשקט ל... כן, להמון. מה קרה? המלאך כבר ניגש למי? ניגש לאחשוורוש, מבלבל אותו, ופתאום אסתר מה? אומרת לו, יבוא המלך והמן. מה היא רוצה המלך והמן עכשיו? מה קרה? אולי יש ביניהם משהו. הוא כל הזמן זוכר, אתם יודעים, אם אדם חולם חלום מפחיד, כל היום הוא בפחד כזה. עכשיו זה, ומה הראה לו המלאך בזה? שהוא נותן לו משקה והורג אותו עם סם המוות. עכשיו, מה היא מזמינה אותו לאן? למשתה. ועם מי? עם המן. עכשיו כל הזמן בראש שלו, המן עם הכוס הזה. והיא מזמינה אותו, בלילה הוא בא, טוב, הוא אמר, טוב, במשתה הראשון לא שתה כלום, לא נגע. עכשיו אסתר, מה ראתה ככה? וראתה שהמן שמח, עכשיו מי שבשמחה מזלו גבוה, אי אפשר לפגוע בו. ראתה המן ככה, חיכתה לזמן שמה מזלו ייפול. עכשיו היא אמרה לו, יבוא המלך והמן גם מחר למשתה. מה, זאת היא קלטה שאני לא שותה כלום? כנראה היא עוד פעם, המלך והמן למשתה. כנראה היא מתכננת גם מחר. זה אמר, טוב, תגידי עכשיו, מה יש מחר שאין היום? מה יש מחר? תגידי היום. לא, יבוא המלך מחר. טוב, יבוא מחר. למחרת, כבר בלילה, באותו יום בלילה, במשתה הראשון בלילה, אחשוורוש חוזר הביתה. חוזר הביתה. בסדר, לא מפריע, תשאיר. מצב יצק, מה קרה? אני לא רוצה להתרכז. אני לא רוצה להתרכז. תמחסי רגע, אני אתפנה דקה. פתוח שם? כן. פתוח? כן, כן. שנייה. מאיר את המלאכים. למחרת מה קורה? בא במשתה וכבר מרדכי. מרדכי כבר בבוקר, אחרי שהוא מה... שהוא מראה לו, המלאך מראה לו שכל שנייה המן רוצה מה להרעיל אותו,
הוא מתעורר, פתאום שתיים בלילה הוא מתעורר, שומע רעשים. מי זה? אמן. אמן? שתיים בלילה, מה הוא עושה? אה, כן, הוא בא לשים את הבלגן. הוא אומר, רגע, אבל למה אף אחד לא מגלה לי? הלו פעם אחת רצו להרעיל אותו, וגילו לו. מרדכי. אה, אז למה לא מגלים לי? והוא אומר להביא את ספר הזיכרונות. מביא את ספר הזיכרונות, אמרו לו, תשמע, היה פעם רצו להרעיל אותך, והצילו אותך. מי הציל אותך? מי הציל? מרדכי. ומה נעשה איתו? הוא אומר, אתה פרסי, אתה לא משלם, אתה רק כותב. כתבת אותו בספר הזיכרונות, לא נדעת לו כלום. זה היה היום הכי עצוב שלו, שהוא צריך לשלם לו, אבל לא נתן כסף. אמרנו ככה, עכשיו אמן מול העיניים שלו, וזה מרדכי יכול לגלות לי, אז מה עושים? תגיד, מה נעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו? מה נעשה? יקחו, והמן חשב למי יעשה המלך טוב. יאללה, יקחו מס וסוס אשר רחב עליו המלך, ו... כתר אשר שם בראשו, זה המלך הסתכל על כתר, גם אתה רוצה, והבין מה הוא חולם, ואמר לו, לך תעשה את זה למרדכי, ואז מה? המן נפל לעצבות, והבת שלו זרקה עליו את כל הבלגן שם, ועכשיו הגיע הלילה השני, והמלאכים עובדים, כל זה המלאכים עובדים, שהוא יבוא בדיוק בזמן שמה, המלאכים רואים את המן יוצא מהבית, בשינה כבר מתחילים מה? להפחיד אותו, ובדיוק איך שהוא נכנס, מתעורר, מי זה פה? זה המן הגיע, וכל זה המלאכים מתכננים, ובלילה השני כבר זה יום, זה היום הראשון של המשתה, בבוקר זה קורה, ובלילה השני הוא מגיע, כולו אבל וחפוז, הוא עושה אסתר רואה, ותאמר, ויאמר לאסתר, מה בקשתך? וינתן לך, נו תגידי. ותאמר, נמכרנו אני ועמי, מי מכר אותה? והוא מכר אותה. ונמכרנו אני ועמי, ומי הוא זה, ואיזה הוא אשר מלאו לי בוא לעשות כן. למה הוא כעס? נבל הזה, איך גילה? מי גילה? מי גילה? לא, אני ואתה אמרנו את זה בסוד שאף אחד לא ידע, אני לא רציתי שידעו שהוא הורג אומה שלמה, יגידו עליו רוצח. אז איך זה מודע? אז איך היא יודעת את זה? אז הלכת, סיפרת? מי הוא זה ואיזה הוא? והיא הלכה, הצביעה עליו, המן הרשע הזה, הרע הזה. והמן נבעת, מה? והמלך עכשיו אמר, טוב להירגע, מה לעשות איתו? הלא הוא תכנן איתו. יוצא, מה המלאכים עושים שם בגינה? פרסו את כל הגינה, כל הפרחים, הכל. והם התגממו בתור בני אדם, מה אתם עושים פה? למה אתם עושים? הוא אומר, זה המן אמר לך להרוס את הגינה פה. המן? נכנס עוד פעמיים בצבים, והמן עומד מה? על המיטה אשר מה? אסתר עליה פעם לא היו אוכלים על שולחן, היו שוכבים על המיטה, בעשבה, לצד שמאל, מגש לידך ואתה אוכל, זה נקרא בעשבה. ואסתר ככה על המיטה, והמן מתאם, ובא המלאך, מה עושה לו? דוחף אותו על אסתר, איך שאחשוורוש מסתכל? אגם לקבוש את מה? את המלכה בבית? הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו. יא, ווילה, כאילו מה, תפסת? נתפס ככה, ופתאום מי עומד לידו? חרבונה. אומר לו, כבוד המלך, מה עושים עם העד שהכין המן למרדכי 50 עמה גובה? 50 עמה הכין למרדכי? תלו עליו! הדבר יצא מפי המלך, והתלו את המן. כל זה מי מתכנן? המלאכים, מי הזיז אותם? מי הזיז? אסתר, אתם יושנים, אה? אנחנו בסכנה וכאילו אתם סדר, אה? כאילו אם קורא לנו משהו, אתם, יש לכם אוכל. נדאג לכם, אל תדאגו. ואסתר הזאת, מי נתן לה? מרדכי. תזרנו כזה, כאילו תתעוררי, מרדכי. מי יודע, כי אם לעת הזו הגעת למלכות, כל זה השם סידר לך, שתזכי, נו יאללה, תזכי. חכם לב ייקח מצוות, נו תרוויח, זה הזמן שלך. יצר עכשיו, זה אנשים בפחד, תעזור לשכנים פה, תקרב אותם, זה זמן. אתה יש לך תורה, בן אדם שיש לו תורה, אין לו פחדים, אין לו עבירות, אין עבירות. ויפחדו בציון, חטאים, מי שיש לו חטאים פוחד. אתה ברוך השם בלי חטאים, אתה... חזק, נו עכשיו יאללה, יש הזדמנות, אנשים פוחדים, יאללה, תעזור להם. תראו את נחמן שי, זוכרים בטילים שהיה עם עיראק? כן. שהיה הטילים של עיראק, מי היה הדובר צהל? נחמן שי. היה אחד, נחמן שי, הוא היה עולה, מרגיע את כל העם. הוא היה מדבר, הרגיע את כולם. עד שקראו לו... המרגיע הלאומי. המרגיע הלאומי. קראו לו המרגיע הלאומי, השם זיכה אותו, הוא נהיה מה? חבר כנסת. מדובר צהל עשו אותו חבר כנסת. למה? העם מאוד אהב אותו. הוא הרגיע את כולם, זכה.
עכשיו מלחמה, בלגן, כולם בפחדים, הוא היה עולה לשידור, כולם פותחים את הרדיו. ונשמע את כתבנו, נחמן שי. המון ילדים, הורים, קראו לילדים שלהם נחמן שי. על שמו. מה בן אדם זכה? עכשיו כל עם ישראל בבלגן? וואי, מי יכול לקנות את המניות? יאללה, תן איזה מניה. איפה אני יכול? איפה? תראה מה אתה יכול למצוא. מה יש לך לעזור? תעזור! זה בועז. זה אסתר, מרדכי נתן לה את השכל הזה. קריא, תחטפי שכל. זה אדם רואה פתאום מה מישהו, שכן שלו נפל. נו, תיקח אתה, תעזור לו, תיקח מניות פה. שים יד, תהיה פעלתן. זה רק עם אדם חכם. לכן זריזות, זה מה שהתחלנו את השיעור. אדם זריז. אדם שהוא זריז ויכול מה לפעול, הזריזות תביא לו המון. זריזות, קודם כל אל תעשה עבירות. סור מרע. למה אם תעשה עבירות, כל יום תהיה עסוק בתשובה. תראו בהפטרה של השבוע. פלא, זה פסוק, לא יאומן כי סופר. תראו את ההפטרה. השם אומר לעם ישראל פסוק, לא מובן. יש בית מקדש, יש קורבנות, יש הכל. והעולם אומר לעם ישראל, הם התלוננו, ריבונו של עולם, הם התלוננו על בית המקדש, להביא הרבה כבשים, וזה, לבוא, זה, לעשות תשובה. אז תראו מה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אני אומר על בית המקדש ועל הקורבנות. כי הוא אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עולותיכם ספו על זבחיכם ויאכלו בשר. אתם מה? מתלוננים. כי לא דיברתי את אבותיכם, ולא ציוויתי ביום הוציאו אותם מארץ מצרים על דברי עולה בזבח. שאני מה? הוצאתי את עם ישראל מצרים, לא אמרתי להם שיהיה קורבנות, לא אמרתי כלום. אני לא אמרתי שיהיה קורבנות. אני אמרתי, אז מה כן? כי אם את הדבר הזה ציוויתי אותם לאמור, שימעו בקולי, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם, והלכתם בכל הדרך אשר אצווה אתכם למען ייטב לכם. אני אמרתי להם, תשמעו לי, לא צריך קורבנות, לא צריך כלום, בואו אני אכניס אתכם, 3 ימים אני תיכנסו לארץ, ויאללה, בואו לפה, תשמעו לי, ותהיו ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז איך נהיה הקורבנות? חטאתם, לא שמעתם, אז עכשיו אתם צריכים מה? לבנות בית מקדש כדי שיהיה לכם קורבנות והכל. אני לא אמרתי לכם. גם קורבן פסח, מה כתוב בקורבן פסח? כי תבואו אל הארץ ועשיתם פסח. הפסוק אומר שתבואו לארץ תעשו את הפסח. זה הוא אומר להם במצרים. פתאום במדבר הוא אומר להם לעשות את מה הפסח. אבל אתה אמרת לנו בארץ. אני התכוונתי תוך 3 ימים להכניס אתכם לארץ. ועד שיגיע פסח, כבר אתם תהיו בארץ. אבל זה שאתם חטאתם ונשארתם פה 40 שנה, עכשיו פה תעשו מה? פסח במדבר. כלומר, בעולם לא רוצה זבח, כי לא תחפוץ זבח ואתנה. עולה לא תרצה. זבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תבזה. אל תהיה לי צדיק נשמה הבאת הקורבן, אני לא צריך אותך, תהיה טוב, לא צריך קורבנות. יש לאדם 2 בנים, אחד מצליח, הלך גדל, נהיה מה? פרופסור גדול, מנהל מחלקה. הוא נהיה רב גדול ומצליח ושמו הולך בכל עבר. אבל הבן השני, עבריין, מה זה עבריין? כל היום גונב לאנשים, מרביץ, עושה זה, עושה... אבל שהוא מגיע לבית משפט, איך הוא בוכה? איך הוא מצטער? כל פעם גונב, זה בא לבית משפט ובוכה ומצטער. איזה בחיות, איזה בחיות, איזה בן אתה מעדיף? אה? יש לך כל לעזור. אה? זה שאתה יכול לעזור. איזה בן אתה מעדיף? עבריין וזה, אבל שהוא בא לבית משפט, איזה בחיות, איך הוא מצטער? הוא הבן הזה שכל הזמן עושה טוב, מתקדם והולך, מצליח. הראשון. אה? הראשון שמתקדם, מצליח. מה אתה צריך עבריין שיבוא יבכה לי בבית המנה? תעוף מפה, אל תבוא, אל תבכה ולך תהיה בן אדם. אני צריך שתבוא, תבכה פה. אבל תראה איך אני בוכה, באיזה תשובה. מי צריך את התשובה שלך? אל תעשה עבירה ואל תביא תשובה, אל תעשה תשובה. חסד חפצתי ולא זבח, אני זקוק, תעשה חסדים ואל תביא לי קורבנות, מי צריך את הקורבנות שלך? איך הוא בוכה? אל תבכה, מה אתה בוכה? זה אדם, וואי איזה בעל תשובה, נשמה אתה בעל תשובה, אתה, מה עשית עבירות ואתה בא בוכה לי פה? תהיה מה הצדיק נשמה, ראובן, אחרי שמה נהיה המכירה ובלבל יצויה, וכל ימיו היה במה? בסק ותענית. מה הרב כזו? מה הסק תענית? מה, אני בניתי אותך בשביל שתהיה בסק ותענית? בן אדם חוטא, משקיע זמן קצר בכל יום, 30 בוכה על העבירה, שכל היום יאללה נו, תקדם. זה בשביל שתזכור לא לחזור על זה, אבל לא עכשיו תהיה תתקע לי עם זה. גם בעל ואישה, עשתה איזה טעות והכל זהו, נתקע. מהיום עד מוצאי עולם הבא, הוא תקוע עם הבעיה. זהו, תצא מזה משם, יאללה. בסדר, פעם בכמה זמן זרוק לה איזה מילה על זה כדי שמה לא יחזור הדבר. נתקע, פי...
מה יהיה איתך? או אישה אותו דבר, נתקן. זורמים, זורמים. לזרום, לחטוף, מה שאתה יכול לחטוף, תהיה זריז. מה יביא לך זריזות תורה? תורה מביאה לידי זהירות, קודם כל לא תעשה. אחרי זה מה? זריזות מביאה לידי זהירות, מביאה לידי זריזות. עכשיו יאללה, עשה. דם פעלתן, תחטוף, תחטוף מה שאתה יכול לחטוף. מה שאתה יכול לקחת, תיקח. אנחנו עוד מעט פסח. עכשיו פסח מלא מצוות, מלא ניקיונות, מלא קניות. מלא מה להכין את ליל הסדר, ללמוד את ליל הסדר, מה עושים, איך עושים. יש לך הרבה מה לחנך את הילדים לאמונה, מה זה יציאת מצרים. תראו כמה השם אוהב אותנו. עם ישראל ועד עירום ועריה. אין לנו שום מצווה. והערך מתבוססת בדמייך. אז איך ניצלנו ממצרים? חסד השם עלינו. פסח זה חסד. יום ראש השנה והכיפור זה גבורה, פחד. למה פסח זה חסד? כיוון שלא היה לנו מצוות, והשם גאל אותנו בחסד. ראש השנה ויום הכיפורים זה יראה. שבועות זה תפארת. זה מתן תורה. הוד זה חנוכה. אתה מדליק נר בסך הכל וכבר אתה צדיק. הוד. פורים זה נצח. זה משה רבנו. פורים זה המחזיק. אתה צריך לנצח. מה זה פורים? להיות בשמחה. אתה עובד השם, שמחה, זה פורים, פורים זה נצח. כל הזמן להיות בניצחון, זה פורים, שמח בעבודת השם, תראו איזה כיף זה פורים. אתה מוציא כספים, כמה עשית משלוחי מנות, בכמה כסף? אה? שלוחי מנות, עושה ב-1,000 שקל ונותן מתנות לאביונים, כמה הוצאת? 1,500. 2,500. סעודה, כמה הוצאת? 1,500. הלאה, כמה זה? 4. ואתה פעלתן ועושה בו, אתה שמח, על מה אתה שמח? תראה מה זה, שאדם זה נקרא עושה מצוות בשמחה, זה נקרא פורים, נצח. ואיך יודעים שאתה מנצח? אני עושה ושמח. שאדם עושה מצוות ושמח במצווה שהוא עושה, זה נצח. אתה רוצה להחזיר את הילדים שלך בתשובה, את אשתך, תעשה את המצוות בשמחה. בן אדם ששמח במה שהוא עושה, מקנים בו, רוצים לעשות גם. אולי, תראה את זה, איך הוא שמח. מה אתה שמח כל כך, אבא? מה, שתבח שמולד, גמרתי מסכת, הייתי בשיעור, למדתי היום, עשיתי מצווה כזו וכזו, היום הצלתי בן אדם, היום הצלתי נפש מישראל. איך? היום לקחתי את אשתי לאיזה רופא בהוד השרון, חזרנו מהיילון, הגענו לוולפסון, יש בתחת לוולפסון גשר כזה, פתאום אני רואה על האי תנועה, הגדר של ה... ושם אישה מבוגרת בת 60 ומשהו, אני עם האוטו נוסע על בערך 80-90, אני רואה אישה שם, על הבטון, יש בטון ידה, ועלי הגדר, נכון. שמפרידה. אישה שם, על הגדר, ליד עמוד חשמל, היה מקום קצת לבטון, עומדת. כאילו אתה קולט שירות, איך הגעתי שם בכלל? מה הקשר להגיע לצד ההוא? והיית, אמרתי, זאת לא תעבור לעולם את הכביש, איך היא תעבור את הכביש? נסעתי, הגעתי לרמזור 1-0-0, משטרה. אמרתי, יאללה, נציל אותה, יחשב לך שאתה יצלת הנף. אמרתי להם, תאהבו את 1-0-6 ותאהבו משטרה. התקשרתי, ענתה לי שם הפקידה במשטרה, אמרתי לה, גברת, יש שם באיילון, אחרי זה וזה, ככה יש שם אישה תקועה, היא לא תעבור את הכביש, זה סכנה נפשות. שלחי זה וזה, איך היא הייתה נראית, מה היא לבשה, אמרתי לה, אני לא זוכר, אבל היא עברה את גיל 60. כנראה היא שאלה אותי, או כדי באמת לדעת איך זה, או שהיא רצתה לראות אם לדעתי לא עובדים עליהם. הגעתי לכולל, בדיוק זה היה בשעה 2:30-3, הגעתי לכולל, טלפון, חסוי, זה המשטרה. אדוני, מה אמרת, איפה זה בדיוק? אמרתי לה, את השוטרת בניידת או את הפקידה? אמרתי, לא, אני הפקידה שדיברת איתה, אני שולחת שם עכשיו ניידת. אחרי כמה זמן הם שלחו? כמה מה? אחרי כמה זמן הם שלחו? 5 דקות היא חזרה אליי, והיא אומרת, אני מדברת עם הניידת שם. הגענו לזה, אני מדבר איתם, היא אומרת, הנה השוטרת, שם עוד מעט היא מגיעה. בסדר, אמרתי לה, טוב, תודה. אמרתי, אפילו אם את רוצה, אני אשאר על הטלפון קצת יותר זיהוי פרטים, שתדעי בדיוק. מה לא צריך? נתקע. הייתי שעה בכולל וזה, הייתי אם לא מתקשרים, בדרך כלל הם שולחים הודעה, טיפלנו בה, זה. בפנייה. כן, לא, זה לא המשטרה עושה את זה, זה הפיקוח עושה. מהמשטרה. אז אני שכחתי מזה, אמרתי, למה הם לא שולחים לי? התקשרתי. אז כבר החליפו, הפקידה הלכה בפקיד. אמרתי לו, שלום, וזה אני הודעתי על אישה באיילון וכל זה, אומר לי, רגע, תן לי לראות, תביאו במחקר, כן, כן, אתה משיח, כן. איפה? באיילון? אני רואה, יפה. חילצו אותה. כתוב לי פה שראו איפה היא נמצאת וחילצו, הוציאו אותה מהזה ו... ברוך השם.
השלום הייתה קצת הרבה זמן, או מתקררת שם, היום היה מאוד קר גם עם גשם. והיום אתה רואה דבר כזה, הנה, הנה, עכשיו בועז. המניה ירדה, אישה בסכנה, שם זימן לך, תקשר מהר, ניצלה, בזכותך. אתה יכול להציל, אתה יכול לדאוג, שיחה אחת קטנה, קח עיניים. חכם לבגע, השני מה אומר? וואה, ראית, היית שם אישה, מסכנה משוגעת, איך היא הגיעה לשם? אתה לא קולט שהמניה ירדה, תחטוף אותה, שכן. על מה אתה עכשיו מדבר שטויות? נו, תיקח, תרוויח. אתה תרוויח. עוד פעם, להתבונן, כל הזמן תפתח עיניים ותעשה בשמחה. תעשה את זה, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. פתאום אתה רואה, בונה, יש לך במצטבר? יופי. כמה הצטבר לי? הנה, פסח מגיע. יש חג יותר כיף מפסח? אלו, למה האדם נהנה כל כך מחתונה? כי הוא משקיע המון. חודש, חודשיים לפני זה, האדם עושה סידורים והכנות, מצפים. חצי שנה מראש. זה מאוד, זה החג. למה החג הכי יפה זה מה? פסח, למי שעושה אותו, נכון. הכנות פה. הכנות מרובות, יש הכנות מרובות, הרבה מצוות. אם אדם יודע את מה, את התרגיל הזה, אז הוא שמח. אדם נהנה, יש לו כיף עם הדבר. ואתה עושה את זה, זה ניכר עליך שאתה שמח במצוות, יאללה. אשתי תמיד לפני פסח רוצה שיפוץ קטן בבית. כל הקרמיקה כבר נעשתה כזאת שחורה, אומרת, בוא נחליף. עכשיו אני יודע, תמיד שאנו עושים, נכנסים לתוך פסח עם הלחץ הזה. כן, אז זה יוצר קצת אווירה לא טובה. אמרתי לה, אמא, לא טוב, אנחנו באווירה לא טובה. אחרי פסח, זה מה, אבל אחרי פסח עומר. עומר, לסדר, לעשות. זה הזמן, גם בעומר מותר כזה. ונעשה אחרי זה, ו... היא רוצה לבדוק אם אני לא בורח לה, אני לא מתחמק. בסדר, אמרתי, אל תפרדי, נעשה בעזרת השם, פה, שם. תיזהר מלחץ לפני זה, ולילדים להכניס הרבה אמונה, הרבה ידיעות. כל פסח, כל פסח, תכניס 2-3 נושאים, לא יותר. יש לך זמן מראש חודש ניסן עד אחרי ליל הסדר, כולל חול המועד, להכניס 3 רעיונות לילדים. באמונה, בעבודת, הנה, תספר להם על זריזות, ואתרון. זה מה שאמרנו, פסח זה חסד. חסד זה, השם עשה איתנו חסד למרות שלא היה מגיע לנו. ואתרון והיריעה. לא היה לנו שום מצווה שנגאל בזכותה. אז איך השם מציל אותנו? חסד השם עלינו. להחדיר לילדים, השם אוהב את עם ישראל לעולם. עם ישראל אי אפשר עליהם. נכון. אי אפשר עלינו, כי השם אוהב אותנו, ואי אפשר לעולם להתקיים. זה מה שכתוב, כארבע רוחות השמיים, פיזרתי אתכם השם, בני ישראל. למה כארבע רוחות השמיים? מה העולם לא יכול בלי ארבע רוחות השמיים? אף העולם לא יכולים בלא ישראל. למה עם ישראל נמשלו לארבע רוחות? מה העולם לא יכול בלי ארבע רוחות? אף העולם לא יכול בלי עם ישראל. איך אמר הקדוש ברוך הוא לאמן? טיפש, רשע בן רשע בן בנו של עשיו הרשע. אני שרציתי לחלות אותם בהר סיני לא יכלתי. אתה מה? אתה רוצה לחלות אותם? טיפש? מה זה אני לא יכלתי? שם אמר למשה, ארש ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול. מה אמר, מה משה? משה הוכיח לבעולם שאתה לא יכול. למה אתה לא יכול? ומה שולחן עם 3 רגליים? אברהם, יצחק ויעקב, זה השולחן. כולם באו מהם, בשעת כעסך לא יכולים לעמוד. אז מה אתה אומר לי? בוא אני ארוג את עם ישראל, לבנה ממך לבד, עם. מרגל אחת. אז יהיה רגל אחת, אז שתיכעס על בניי, מה אני אעשה? שולחן עם 3 רגליים בשעת כעסך, אתה לא יכול, אני לא יכול להחזיק. אז מה, אתה רוצה ממני לעשות? משה הוכיח לעולם שאי אפשר בלי מה, בלי עם ישראל. אין דבר כזה. כי למה אתה אומר לי, אשמידם ואעשה אותך לגוי? כלומר, אי אפשר בלי עם ישראל. חייב מה להמשיך את עם ישראל? אז לעולם צריך מה כל הזמן לדעת, להחדיר לילדים. 3 נושאים. אתה פסח הזה לוקח לך 3 נושאים, מעביר להם. אחד, קודם כל שהשם אוהב אותנו. ושהשם אוהב אותנו, אז הוא דואג שמה נעשה? הוא יזמן לנו מצווה, נעשה אותה וננצל. כתוב בעת עירום ועריה, בערך מתבוססת בדמייך. מה זה מתבוססת בדמייך? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך תגיד לכל עם ישראל לעשות ברית מילה מהר. בזכות הברית מילה, מסירות הנפש הזו, אני אוכל להציל אתכם. עם ישראל, הוא פונה לעם ישראל, עם ישראל לא מוכנים. למה לא מוכנים? איך נעשה ברית מילה? אני בן 60, זה בן 70, זה בן 50. הוא 29, 30 ושם, מי עשה ברית מילה עכשיו? הלך אמר בעולם, הם לא רוצים, פוחדים. אמר לו, טוב, תשמע, קח כבש, תעלה לגבעה, תצלה אותו. הלך צלה אותו, זה קורבן פסח.
אמר לו, מה עשה? אז הוא הוציא ריחות של גן עדן ושם בתוך מה? הבשר, והתחיל, וואי, איך קוראים לזה באור יהודה? זה פרוק? פרוק. בסדר, פרוק, עשה ערובה כזאת, והתחיל הריחות שם, מה, של כל ה... החם. ונהיה ריח, וכולם באו למה? למשה רבנו, תביסיך, תביסיך. ומשה רבנו אומר, מה אני אגיד לכם? בורא עולם אמר לי, כל הרי לא יאכל מן הפסח, אסור, אתם הרעלים. והיה יורד להם רוק, טוב תבינו, אני לא יכול, תאמינו לי, אתם הרעלים. טוב, אז יאללה, תעשה ברית. היה משה חותך, יהושע פורע, ואהרון עושה מציצה. ונהיה שם גבעת הערלות, נהיה גבעה מהערלות, וכל אחד עושה ברית, וכך שיח. יאללה, כך שיח. ואתה, מה היה קורה? היה עושים, שוחטים את הפסח, וכולם, כל הדם של הפסח מתערבב עם הדם של הברית שלהם, ועכשיו הפסח גם, זה גם מסירות נפש. מה עבודה זרה של מצרים? כבש. זה התלה, זה חודש תלה, זה חודש ניסן, זה המזל של מצרים. עכשיו, הם מוסרים, לוקחים את העבודה זרה של האדון. עבד מאוד פוחד מהאדון שלו. לקחו מי' בניסן, עד י' ד' קשרו אותו למיטה, והיו אומרים למצרים, אנחנו בי' ד' שוחטים אותו ואוכלים אותו בלילה. עכשיו, למה בלילה? עכשיו, בלילה, כל העולם שקט, אתה שומע את התנורים, עובדים, ואתה מריח, כל מצרים נהיה ריח של בשר, ומה זה? העבודה זרה שלהם על האש. עכשיו, מה בורא עולם ציווה? כל עצם לא תשברו בו. שום עצם אתה לא שובר, למה? בחרת בבוקר קמים, כל מצרים מלאה עצמות של מה? של תלה, שלמים. אתה רואה, תלה פה, תלה פה, תלה פה, כולה מה? עצמות, והריחות האלה, ומי אוכל את התלה שלהם, את העבודה זרה? העבדים. איפה? העבדים. ובאיזה יום? איזה יום? תתווה בלילה, ליל מה? פסח. ליל פסח, תתווה בניסן, זה המזל תלה, שהוא במה? בשיא שלו. תתווה פחות איזה שיא המזל. שיא המזל של מה? של מצרים, שוחטים אותם לעיניהם, וכל הריחות האלה, ועם ישראל כולם חתוכים עם הברית, הדם של הפסח, והדם של מי? של הברית, והירך מתבוססת בדמייך, דמייך זה שתי דמים, ואומר לך בדמייך, חיי, ואומר לך בדמייך, על ידי שתי הדם האלה, שתי מסירות הנפש, עם זה אני אחיה אתכם. שתי מצוות קלות שיש לאדם, רק עם מסירות נפש קצת, אדם עושר נפש, עושה לכבוד מה? השני, עושה לכבוד בורא עולם, מכוון לשם שמיים, וואו, פתאום אתה רואה מה? נהיה לו הצלה, אדם שנמצא בצרה. ואין לו, אין לו מצוות, ובונו של עולם, תזכה אותי לעשות מצווה שתציל אותי בזכותה. פתאום יזמנו לך איזה מצווה, אבל צריך מסירות נפש בו. מה הברית מילה עכשיו? יא ווי ללכתוך, באמת? מה עכשיו? כן, מה, לקחת את התלה ליד זה ולמסור נפש? כן. אתה עושה ומוסר נפש, ומתחיל, נו, פתאום תורה נהיה הצלה. וואי, הראיתי לכם אז את הסרטון עם ה... עם התאו הזה. עם התאו וכל, כן. עם ה... כן? עם הנמרים, לא. שש נמרים והתנין. כן. זוכרים? אתה רואה כן. שש, מה, אחד תפוס לו פה, נמר אחד על הגרון, שש נמרים על הגרון. זה, ותנין גם כן תפוס לו מאחורה, זה יחיה זה. אבל שבורא עולם רוצה, ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, התנין בסוף, אתה הוא חי. איך? שש נמרים ותנין! שהשם גוזר גזירה, בום, הבן אדם חי. לכן פסח, איפה ניכר אם אדם מה? אוהב את המצוות. איפה ניכר? בהכנות. בהכנות, תעשה הכל בכיף. האישה נלחצת, תגדג אותה. צחקו, תכין אותה, תגיד לה, נשמה, אם את נלחצת, אני מדגדג אותך. אם אני נלחץ, דגדגי אותי כזה, תזכירי לי. הלו, מניות, נו, עכשיו אתה קונה, יש לך הזדמנות לי, לא תברוח, אל תהיה לי מלך, תספר לה את זה, אל תהיה לי מלך, תהיה מה? בועז. עכשיו זה מצוות, תחטוף, לא תגיד אני בורח. ממה אתה בורח? ממצוות אתה בורח, שכל? עכשיו תהיה בועז. כל אחד יזכיר לשני. כשאדם מזכיר לשני, הוא נפל, נכון, נכון, נכון. עכשיו יש זיכרון, אבל תעביר לה את הדברים. תעביר לה שהיא תדע מה מדובר. לכן אחרי פורים, פורים זה סוף השנה. פסח זה תחילת שנה. מה סוף השנה? סוף השנה זה מצוות ושמחה.
אתה מקיים מצוות, מתנות לאביונים, משלוח מנות, סעודה, מקרא, הכל עם שמחה. זה מה שהם מצפים ממך שתגיע בסוף שנה בעבודת השם. הלו, אמרתי לכם שהעולם נברא, העולם נברא זה כמו אור, אור של השם. אז איך מאור נוצרו כלים? איך נוצר העולם הזה? מאור נוצר כלי? איך יכול להיות שמאור מבצר כלי? אז תחילה, כל העץ חיים של המערכו, של הארי כתב, המערכו כותב שזה עולם העקודים, עקודים, נקודים וגרודים, העולם העקודים זה העולם שממנו מתחיל קצת מה להיוורות כלים. איך? שאור מכה, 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 מרוב המכות נוצר פה כבר שכבה. מתחיל להיווצר מה? כלי. גם ילד, ילד, אתה אומר לו, א' עם קמץ, לא יודע, א' עם קמץ, לא יודע, אתה אומר לו, א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, לא יודע. הלאה, אתה חוזר, תגיד, א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', בשכל אתה מכה לו, מכה, מכה. א' עם קמץ, א', יפה, נוצר כלי. הוא מבין, איך אתה מבין? לפני זה לא הבנת, המחשב שלך לא היה קולט. המחשב, השכל, זה אור. הוא לא קולט, אתה אומר חוזר, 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 חוזר. בום קלט. לכן הרמב״ם כותב, שאדם רוצה לקנות מידה, מידת הנדיבות. איך אני אקנה אותה? תן, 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 עד שיבצר לך כלי. עכשיו יהיה לך טבע כבר. הנה, נוצר לך כלי של נדיבות. אי אפשר לקנות קניינים בעולם הזה, כותב הרמב״ם, בלי מה? שינון. מה יוצר שינון? מכה, מכה, מכה. גם, אדם חי גיל 70. כבר עבר 70 שנה של פורים. פורים, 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 פורים. לאט לאט נוצר לו כלי של פורים. פסח, פסח, פסח. אדם מגיל 13 התחיל, עכשיו הוא בן 23, 10 שנים עבר פסח. כל פסח עיקה בו בעוד משהו, עוד נושא, עוד 10 פעמים פסח, הוא בן 33, 20 פעם פסח, 43, 33, 30 פעם פסח, 30 פעם. אדם בן 70 מגיל 13, 60. כבר אמר מה? 57 פעמים פסח, ועוד פסח, כל פסח מכה בך בצורה אחרת, הדרשות, מעדר את זה יותר לסרט. ויותר. כן, מתחיל מה? להתיישב לך, להתיישב. תאר לך חילונים. אתה רואה קיבוצניק, תל אביבים, שמסירים מהם בכלל את כל המצוות. אתה רואה מה? אין להם, לא עיקה בהם. זה פעם העובדיה, אמרו לו, כבוד הרב, איך המרץ, אנשי מרץ האלה וכל אלה, איך הם כאלה כופרים? הוא אמר כי הם אף פעם לא באים לשמוע רב, הם לא באים לרבנים. הם לא באים לרבנים, לא מדברים איתם, הם לא שומעים. לא נותנים להם לשמוע, אל תשמע, הם אומרים להם, אל תשמע. אתם זוכרים, אמרנו, אורות האוזן? הם לא נותנים להם לשמוע. שימרו ותכין נפשכם, לא רוצים. אל תשמע, אתה תנצח את הדתיים. הם רוצים שתשמע, ואז תפסיד. כאילו, הם... התורה גם יודעת את הסוף. הם חושבים שהרבנים עושים שטיפת מוח. מה זה שטיפה? על ידי אוזן. לא, מה הם עושים בתקשורת עכשיו? שוטפים לכל העם את... כל מה שלא קורה במדינה, הם אומרים, מה עם ביבי? זה ביבי עושה בשביל זה. למה יש מלחמה עכשיו? כי ביבי רוצה מה? שזה ביבי רוצה, זה שטיפת מוח. ואז שתבחר בביבי. לא, הפוך. הפוך. לא, זה לא הפוך. כן, זה מה שהם רוצים, אבל הוא אומר שעל ידי זה אתה נהיה שונא אותם, ואז אתה באמת בוחר ביבי. כן, להיזהר מאוד בבחירות האלה, צדיקים, מאוד להיזהר. הם מראים כל מיני תמונות מיוחדות של ביבי, של פרצוף נוכל כזה. לבריאות, בכוונה כזה שאתה תראה שהוא כביכול נוכל. ממש מלא תמונות כאלה מיוחדות. מיליון אפקטים של פסיכולוגיה כדי להשפיע עליך. כן, לקחת את מה, את הטוב, ולדמיין אותו בתור רע, בדיבורים, במראות, בהסתכלות, בהכל. לכן צריך להיזהר, רבותיי. בחירות האלה מאוד מאוד גורליות לעם ישראל. הלאה, נושא אחרון, צדיקים. אמרנו שזריזות צריך אדם להיות זריז, זה יביא אותו לזה ולגנוב מצוות, לקחת, להיות שמח במצוות, הזריזות מביאה שמחה. ואמרנו שאדם שאוהב קושי בחיים, זה מראה עליו שהוא מה מבין את העולם הזה. נכון. קושי, סימן שאתה אדם בריא. אדם שאוהב קושי, הוא הבין את העולם הזה. העולם הזה זה עולם יפה, אבל הגוף שלי יקרוס. אמרנו שהנשמה יש לה כוח לבלוע את כל העולם כולו, כולל אתה, כולל מה האנשים, כולל כולם. כולם, תראה ביבי, כל העולם עליו, כולם, קשה לו, סוחב את הכל, איך יכול להיות? אל תדאג משמה, נותנים לך רוח לפי מה שמה יש לך על הגב.
שלך על הגב 2 טון, מכניסים לך רוח שיכולה להכיל 2 טון. מיליון טון, רוח שיכולה להכיל מיליון טון. אתה תהיה ראש ממשלה, יכניסו לך רוח שיכול להכיל את כל המדינה. כן? זה מה שאמרנו למשה לבורא עולם, איש אשר רוח בו. תן לי איש שיכול להכיל. אל תדאג, כל איש אני יכול לתת לו שיכיל. יכניס בו רוח. זה סוף שנה. סוף שנה אתה צריך להגיע לפורים. אז איך מתחילים תחילת שנה? תחילת שנה אתה צריך להבין את פסח, ואת ארון וירמיה. אז איך מתחילים? בורא עולם עושה חסד, זה התערותא דלילה. התערות מלמעלה, עוזרים לך. יש בן אדם חילוני גמור, פתאום משרים עליו רוח של מה של קדושה. הוא חוזר בתשובה, בהתלהבות, פתאום הכל יורד לו. למה? זה רק היה התעוררות, לעורר אותך, עשו איתך חסד, דחפו אותך למים, עכשיו מה? מה אבל זה קשה לי, עד שלאט לאט אתה עולה עולה, מגיע לפורים, איזה שמחה במצווה. איזה שמחה, עוד פעם אתה מתחיל עם מה? פסח, חסד. אתה אחרי פסח, כמה ימים אחרי פסח מגיע השבועות? 50 יום, זה ספירת העומר. כמו אישה תמאה, נתמאה. עוד כמה זמן אתה יכול להתאר, אישה נדע כמה זמן נתמאה? 7 ימים. את המאה 7 ימים, מעיקר הדין, זווה, אנחנו היום קיבלנו עלינו כמו זווה, למדנו, אבל מעיקר הדין זה נדע. 7 ימים, כמו יש 7 ימים, אתה רוצה באמת לגעת באשתך, תחכה 7. כן? לכן, אדם רוצה לקנות קניינים בחיים האלה, צריך המתנה. מה זה לספור? ספור. היום מה? אחד לא. סליחה שאני שואל, אשתך תאורה או תמאה עכשיו? תמאה. כמה ימים, אתה יודע? כן. יפה. אשתך תמאה או תאורה? הרבה זמן תאורה. תאורה. תמאה או תאורה? תאורה. מי פה אשתו תמאה? תאורה ברוך השם. אתה צריך לדעת היום שכמה ימים. למה? הנה אתה מחכה לה. או, עוד יומיים, עוד 3, עוד 4, אני יכול להיות עם אשתי. יפה. זה מה שהשם רוצה בתורה. אדם אחרי פסח יוצא נגעל ממה? נגעל מהיסורים, מהבלגן, בעולם הוציא אותי. טוב, עכשיו מה? עכשיו הוא ספרתם לכם. אדם רוצה לקנות קניינים בעבודת השם, חייב המתנה. הבא להתקדש, אומרים לו, אמתן. אתה רוצה להגיע למתן תורה? אני עושה את... אמתן. ספור. אמתן. איך מתבטאת ההמתנה? ספור. בספרה להיה 7 ימים. למה יש 7 שבתות? כנגד ספירת הנידה. אותו דבר, לצאת מתאומה ולהגיע. אבל מה זה התאומה, הצדיקים? מה זה לצאת מתאומה? אני רוצה עכשיו. אני רוצה עכשיו. זה עבור נצדת. כשאדם הראשון, אם היה מחכה, השם היה מתיר לו, אחרי שבת, קח את עץ הדעת, זה עכשיו פג, זה עוד הפרי לא מוכן. תחכה קצת. אכלה פגע. מיהר. לא טוב, אבל להתקדש, אומרים לו, אמתן. רגע, תהיה סובלני. איך יודעים אם אדם הוא מבוסס בעבודת השם? רואים עליו המתנה. יודע להמתין. שמיר, אתם זוכרים את ראש הממשלה שמיר? גדולי ישראל שהוא נפטר, אמרו עליו, היה לו דעת זקנים. זה האדם הזה, היה לו דעת של זקני ישראל. מה פירוש דעת של זקני ישראל? שהיה מלחמה, אתם זוכרים, עם עיראק וכל אלה, שמיר אמר, אנחנו תפסנו בשיטת ההבלגה. מה זה ההבלגה? לא מגיבים. לא מגיבים. ממתינים. וברוך השם, השם עשה את העבודה. פתאום מה? קואט, עיראק נלחמת איתם, לקחו להם את הנפט, וקואט הייתה נותנת נפט למי? לארצות הברית. ארצות הברית נלחמה בעיראק, חיסלה אותם. ומה אנחנו, אם שמיר היה יוצא למלחמה, היה נהיה בלגן. שמיר ידע להמתין. המתין ניצחנו. זה כוח, כוח זה המתנה. אתה יכול להמתין עכשיו? יפה. תמתין. לכן אדם שרוצה להתבגר, אומרים לו המתן. הבא להתקדש, אומרים לו המתן. המתנה, סופה, מתנה. כל המתנה, בסופה תקבל מתנה. רגע, אם הוא ימתין, הוא יישאר תמי, אז מה הוא ימתין? איך? אם הוא ימתין, אז הוא בינתיים בתאומה. מי? זה שבא להתקדש. לא, הבא להתקדש, הבא להתאר, אומרים לו, המתן. מי שבא להתקדש, אתה רוצה, תקנה קניין ההמתנה. איך מתקדשים? קודם כל, מה לומדים להמתין? לא למהר, לא למהר. תיזהר, צריך המתנה, צריך לדעת מה, עוד יהיה זמן. אני רוצה עכשיו בית. תמתין. אני רוצה עכשיו להתחתן. תמתין. אין עכשיו. עכשיו זה ילד קטן. אדם שבוגר, מה ההבדל בין ילד קטן לבוגר?
אימנו, תביא לי, אימנו, אימנו, אימנו. זה ילד קטן. תראו לכם בן אדם בן 150, אומר לי, אשתונו, תביא לי, תביא לי, תביא לי. ישר לאברבנל. מה, אתה בן שנה? מה זה תביא לי, תביא לי? מי אמר לך? מה, מה, מה אמרתי שאת אומרת שאני לא בסדר? אתה לא יודע להמתין. מה, אתה ילד קטן? התחלת מתן תורה, התחלת מתן תורה, מה? וספרתם לכם ממחרת השבת. מה זה מחרת השבת? מחרת יום טוב. מיד אחרי פסח, במה מתחילים המתנה? תהיה בוגר, תבין שיש בורא לעולם. אתה, אם אתה רוצה משהו, אתה לא תקבל, זה לא תלוי בך, תמתין. תמתין, יש בורא לעולם, הוא קובע, יש בעל הבית. אדם שלא יודע להמתין, זאת אומרת, הוא חושב שהוא בעל הבית, אנא אמלוך. הלו, הלו. יש פה מנהיג לבירה, הוא קובע מתי. תן לו לנהג את זה. זוכרים, שאלתי אתכם פעם. בן אדם עובד במפעל לייצור כוסות פלסטיק. עובדים שם מ-8 עד 4. ומדברים שם עברית. הוא רוצה לייצר במפעל הזה קרמבו, לעבוד במקום מ-8 עד 4, מ-1 עד 3, ולדבר אנגלית. יהיה לו טוב במפעל הזה, הוא יצליח או יהיה לו בלגן? תנו לו עצה אחת כדי להיפטר מכל הבעיות. פה מייצרים מקוסות פלסטיק, הוא רוצה קרמבו. 8 עד 4, הוא רוצה 1 עד 3, מדברים עברית, הוא רוצה אנגלית. תנו לו עצה אחת, כדי שיהיה לו טוב בכל מה המקום הזה, במקום הזה, במקום הזה. עצה אחת. לך הביתה. לא, קנה מפעל קרמבו. פה, במפעל הזה יהיה לו טוב. שיעבוד במטבח, שיעבוד במטבח. אמתן, אמתן. אל תרצה כלום, תשמע לבעל הבית. אל תנסה להיות בעל הבית, פה יש בעל הבית. הוא קבע כוסות פלסטיק. הוא קובע 8 עד 4, אתה פועל פה, אתה לא הקובע נשמה, יש בן אדם בא לעולם, אני רוצה דירה עכשיו, אבל בורא עולם אמר עוד 10 שנים, אני רוצה עכשיו אישה ובלונדינית, אבל בורא עולם אמר כושית עוד שנה, אני רוצה ילד עכשיו, שמה בורא עולם רוצה עוד 3 שנים, תנו עצה לבן אדם הזה שיהיה לו טוב כל החיים. תקשיב לבוא. שמה אל תקבע, אל תרצה לקבע, כי אתה לא קובע, יש פה בעל הבית, אתה במפעל של מישהו, אתה פועל פה. אבל צריך להשתדל, לא? העולם הזה זה מפעל שיש לו בעל הבית. בן אדם רוצה לקבוע. אני רוצה עכשיו את זה. תמתין. אתה לא קובע. אתה נגעת בנקודה כואבת, הרב. אבל אם הוא לא רוצה, הוא לא רוצה. עכשיו, עכשיו, עכשיו אני רוצה. אם אני לא משיג את זה, לא נרגע. אתה עוד ילד. ככה אני. עוד לא. אני בעלי שמאל. אבל אם הוא לא רוצה, הוא לא עושה כלום בחיים. אנחנו בכל מקרה, הוא גם כן מגודל באיזה משהו אחר. גם הוא ילד. ההוא ילד בזה, זה ילד בזה, כולנו יש בה עוד את הילדות. בטח. עוד לא התלתה כלום באיזה דבר. אז כביכול, למה הוא מספיק מיושב בדעת? כן, אתה עוד לא מבין שיש פה בורא שהוא קובע את הזמנים. כן? צריך לעבוד על האמונה. בגיל 6 רצית להתחתן עכשיו, עכשיו? לא, ברור. כי היה לך אמונה, ידעת שלא תוכל. פה ידעת, אין בן אדם בגיל 6 להתחתן. אז צריך לחזק באמונה. כי בדברים שאתה רוצה עכשיו, אתה חושב באמת שאתה יכול עכשיו, כאילו אתה הקובע. פה עוד הבלבול נמצא. אבל בדברים שהבנת שמה... שהעולם לא מגיע, אתה לא יכול שם. נכון? אתה רוצה מטוס עכשיו? למה אתה רוצה? תרצה עכשיו. גם אם אני ארצה, זה לא יודע. אתה יודע שיש בעל הבית, שאין מצב לקבל. נכון? למה אותו פועל שבא לעבודה והוא רוצה, רוצה, רוצה? למה הוא בא למפעל הזה? תרצה במקום אחר שיהיה מפעל, בהרצליה. פה הוא יודע, טוב, המפעל הוא פה, אין מה לעשות. אז מה, אז גם מייצרים פה כוסות פלסטיק, איך אתה רוצה קרמבו? ועובדים פה מ-8 עד 4, איך אתה רוצה מ-1 עד 3? ומדברים פה עברית, מה אתה פתאום רוצה זה? וזה עוד הוא חושב שהוא מלך פה, הוא יכול לשלוט. אתה לא שולט משם. תדע לך כלל, כלל גדול. וזה צריך המתנה. אחרי פסח, מיד אחרי פסח, מגיע מה? מגיע שבועות, והמתנה. ישר ספירת העומר. ספירת העומר יקרה, יקרה הוא... להבין, יש בורא לעולם. ואז אתה יכול לקבל את התורה. כשאדם מבין שהבורא הוא הקובע, אז הוא יכול לשמוע לו. אבל אם אתה לא מאמין שהשם הוא הקובע, אז מה הוא אומר לי מה לעשות? מה קרה? אני אעשה פה קרמבו. מתי אדם לוקח את הספר מה? הולך לשמוע לבעל הבית מה עושים פה? אחרי שהוא מבין שהוא בעל הבית. אז בן אדם שלא מבין שהבורא עולם הוא בעל הבית, אז הוא לא, שלא פותח את הספר תורה לראות מה הוא רוצה שנעשה. אדם לא שומע לבעל הבית, למה? הוא אומר, פתאום אתה לא בעל הבית, אני קובע. אז לכן, כדי לקבל את התורה, כדי לקבל את הציוויים, קודם כל אתה צריך להבין שהוא המלך, הוא בעל הבית. אז זה פסח. זה פסח. פסח בא קודם כל להבין שהשם אוהב אותנו, גם אם נהיה הכי גרועים,
השם, אם לא תוכל לעשות לבד, ברור העולם יציל אותך גם בלי זה. והוא ייתן לך כדי שתיגאל. ואחרי זה תתחיל לעבוד. העבודה הראשונה שאדם צריך להבין זה המתנה. מה גורם את המתנה? יש בורא, יש פה בעל הבית, הוא המנהיג, לא אני, לא אני. אל תנסה את אנא ימלוך. תוריד את זה ואז תוכל לקבל את התורה. כן? ברוך אדוני לעולם. אמן, אמן.